קסנדרה, אהבתם של צעירה יפה ומיוחדת, וצעיר נועז וכריזמטי. קסנדרה, מלכת הטלנובלות, נוגעת עמוק בלב. שבת ב2. פעם בשנה, כל היפים, כל הכוכבים, כל הנוצצים, מתחרים על פסל קטן המעניק תהילת עולם. טקס האוסקר מהוליווד, שלישי 9:15, ערוץ 2 של אל. יגאל שילון, אבי קושניר ונתן דטנר בעבודה בעיניים, שידורי קשת ראשון. הערב יש לנו ערב ענק בשבילכם. ב8:30 זהו זה חי מיוחד לפורים. אין צורך לקום מהקורסה. ב9:05 פספוסים מהגמר הגדול. יש צורך במכונית. ב10:05 בשידור חי פורימי עם דן שילון ואתניס. אין צורך בחליפות. ערב כזה עוד לא היה. פותחים את פורים בלי שום מעצורים. הדברים הטובים באמת קורים רק פעם בשבוע. קטן עלינו, שעה אחת של אושר ובידור בשבוע. יום שני ב8:30. הוא אמר לי נראה אותו 8:30 זהו זה, תקליט לי. תראה, אם אני לא לשם 8:30 זהו זה, תקליט מה כל כך קשה להבין. רק שועבר חתול שחור. בידור ופוליטיקה בגמר פספוסים. חני, צביקה, חנה, עוזי, צחי, מאיר, מודי, חיים וספי יחליטו מי יזכה במכונית. פספוסים הערב ב9:05.